עופר, א', חיה לא מחברת תהליך הזה עם יש מיועדים לבנותות בסוף. העניין הזה של חיוניות, שהזכרים, יש להם דחף לעשות את זה. זה האבולוציה בחסות המזות ילדים. והנקבות, יש להם חסר אבולוציונית לגדל את התינוקות ולגרש את זכר אחר כך, כי אחרת הוא אוכל את התינוקות. ברוב הזנים. איזה שטויות. טוב, בסדר. ברוב הזנים מוכות תינוקות?